חריף, טעים, מטובל, טוב. ואני אמרתי שאני אעשה מתכון כזה מהיר. אתם זוכרים את ה... שהיינו עושים שהיינו ילדים משה בטבע, עם הנקניקייה רגילה והבצק קלים? אז עכשיו אנחנו עושים אותה עם טוויסט, גם עם ארגז וגם עם כמה רטבים נחמדים, וזה יהיה מעולה. אני כמובן משתמש בנקניקיות מבשר בקר, ללא חומרים משמרים, ללא סויה. המתכון הזה הוא נורא נורא מהיר, טעים וכיפי. עשה לנו גם עוד מעט נקניקייה אחת שהיא לא חריפה. תגיד לי, שמעון, אז איך? סיפרת על, על, על ההיכרות עם הבת. הבת שלה יותר רחוקה ממנה, כאילו לא יכלת למצוא מרחק יותר גדול. בהתחלה, כי התחתנו. הייתי מגיע מאימון, קודם כל מסתכל לראות שאין עשן מהדירה, ורק אחר כך עולה. את יודעת, קצת, האמת, כמה פעמים חבשתי לה את הידיים אחרי שניסתה להכין משהו לאכול. אכלתי דגים עם הבטוחו שלו בפנים, שהיא שכחה לנקות. אוי, לא. ניסתה לבשל טעים, כמו אימא שלה. אוקיי. היום היא מבשלת חבל על הזמן. כן, היא למדה שלה. אבל עברה תהליך... כן, השנים עושים את שלהם. גם אני לא ידעתי, לא ידעתי לבשל. ולמדתי במשך הזמן. היא בשלנית של ספרים, בשלנית של מתכונים. שרה מבשלת איזה כיף. מהראש, זה אחרת. נכון. שרה, תגידי, את ביחס ישר, אחרי ששימון נכנס אליכם הביתה, זאת אומרת, צריכת הדגים, בשר כאלה, זה עלה, נכון? זאת אומרת, היית צריכה לקנות יותר. לא. לא? לא. האמת שכן, הרי בבתים של מרוקאים, יש... אנחנו מבית מרוקאים שכן. יש פעמים, אמרנו, שרה, אפשר להזמין חברים, אומרת, למה אתה שואל? מה, יהיה חסר אוכל? נכון. איך הוא יהיה חסר אוכל? תמיד, תמיד. אין שום בעיה, תמיד יש יותר. בבתים של מרוקאים יש מקרר במטבח, אבל זה לא העיקר. יש במרפסת של החדר שלה. נכון. ארבע מקררים. למקרה שאפריקה תגיע אליך הביתה. נכון. ואפריקה בדרך כלל מגיעה. בדיוק. אז ככה, אנחנו עושים רצועות רצועות. נעשה גם. בטח. היה מעולה. ו... תמתח את זה טיפה כדי שהבצק יספיק לך לחסות את רוב הנקניקייה. אז אני כרגע הכנתי את הנקניקיית הסאדו הלא חריפה שלנו. לא רע. מברישים בביצה. ועכשיו, שים לב לאיפה זה נכנס. יש לי פה מנגל ביתי, חמוד מאוד, שאפשר להשתמש בו לכל דבר. זה על פחמים, כן? וזה לא מוציא עשן, זה פחמים מיוחדות. כן. והוא גם יכול לאפות בצק. אז אני שם את הנקניקיות שלי פה. זה מצא חן בעיניי. נכון? כן. זה מעולה. 12 דקות, רבע שעה מקסימום על האש, בחום של 200-220 מעלות, יהיה מוכן. עוד מעט אנחנו הרי נבדוק, אם אתה מכיר את הטעמים של שרה, אמרת 30 שנה. אבל לפני שנבדוק עד כמה אתה מכיר את הטעם של שרה, שרה, אנחנו שאלנו את שמעון, כמה שאלות, אנחנו יודעים את התשובות. בואי נראה, אם את מכירה את שמעון, מה את אומרת? אוקיי. קודם כל, מה המאכל האהוב על שמעון? דגים. דגים? או מרק שיווית. יפה! בטח. היא עושה לי במיוחד. מה הדבר ששמעון לא ייגע, לא יכניס לפה? האמת שזה קשה. היא יודעת, היא היחידה שאוכלת זה אולי היא ואמיל. לפת. יפה! כל בני הבית לא גאים, כי הבן שלי הגדול אומר, אמא, זה אוכל מאכל לפרות. אבל בעלי ואני אוהבים. הם אוהבים את זה, אני לא נוגע בזה. באמת, מה זה, הריח כאילו? רק בעלי ואני. איזה קינוח שמעון הכי אוהב לאכול? איזה, נגיד, טעם של גלידה הוא הכי אוהב? את יודעת? גלידת חלבה שלי, שאני מכינה. אני אמרתי קוקוס, איפה הוא יאכל? הייתי, רציתי להגיד חלבה, טעיתי. נכון. אולי, שר, יאללה. גלידת חלבה שלך. אולי, זה התאמה... בטח. מושלמת. מה שנקרא, נפלת טוב, חביב. אני הולך להפוך את הנקניקיות שלנו. וואי, יש ריח טוב. בדיוק. נראה מעולה. הבצק גם מקבל את הצבע של הנקניקייה, אז הוא נהיה דמדם ומאוד מאוד יפה. תגיד לי, שמעון, איך ספורטאי אוכל, כאילו? כמו שמראים בסרטים, שמונת אבניות ביצים וזה, או שזה לא עובד ככה? זה הכל מדוד כאלה. במשך הרבה מאוד שנים, האוכל היה בשבילי צורך קיומי. צריך לאכול הרבה, ובעיקר פחמימות ובשר. אז אין לך יותר מדי מה לחשוב, מה לתכנן. אבל ככל שאתה מתקדם בחיים, אתה קצת רואה עולם, ואתה אוכל במסעדות טובות, ואוכל את הארוחות של שרה, אז האחר שלך מחפש דברים קצת יותר עניינים. מריח את הריח? מקסים. מריח, והפפריקות והכמון. זהו, זה נראה לי מה שנקרא הקיו שלנו, שהמנה מוכנה. סוף התוכנית, אני חייב בן גיי לפה לשים לי. למה הצבא נתפסת, אני לא יכול, די כבר. זה אי אפשר ככה. הפקה, אם אפשר, תוכניות הבאות.
דרגש, לא אנשים נמוכים, או דרגש, או מטר, אורחים מטר שישים כאלה. מיכה, טילטיל פעם הבאה. טילטיל. תביא לי טילטיל. אז יש לנו טחינה, רסק של עגבניות, והנקניקיות שלנו. באמת שגם במטבחים המרוקאים, האוכל הוא כל כך צבעוני, כל כך יפה. איזה נראה מדהים. שרה, נעשה לך ביס קטן. זה בבקשה בשבילך. תודה. מעולה, טעים. עשוי טוב. פותח את התיאבון לדבר הזה. כל המתכונים מחכים לכם באתר גודיז.